בדרך כלל הפרשה הזאת נקראת בחודש שבט, חודש של עצים, עץ חיים המחזקים בה, בחודש כי אדם עץ השדה. בחודש שבט זה לא כל החכמה לאכול פירות, זה לא, זה לא על זה. רב אחד קשה פעם קושה בשיר צריך עיון, הוא אומר בליל ט"ו בשבט מביאים פירות העץ וגם פירות האדמה. זאת אומרת, זה טעות להביא פירות האדמה. למה? למה? מה זה ט"ו בשבט? זה ראש שנה לאילנות, על עורלה, על מעשר, על שנה ראשונה, שנה שנייה. אם תביא אתה ירקות, פירות האדמה, זה הראש שנה שלה בראש השנה. חשוב אדם, יתעה. יאמר, זה ראש שנה גם לירקות, ויעשה מעשר, יעשה מעשר, יתעה. אבל לא צריכים להביא את הירקות, רק אילנות. ואני תמיה שמביאים, לוקחים גם כן פירות של האדמה, וצריך עיון. קשות יש לו עלינו, למה לוקחים פירות האדמה? אבל הוא לא יודע שראש השנה הזה של האילנות, זה לא רק סתם ראש שנה, אלא זה צריכים בחודש זה ללמוד הלכות ברכות. אם יביאו רק פירות העץ, אדם לא ידע מה קודם או לפני, מה העץ. מביאים לו פירות שבעת מינים, מביאים לו פירות העץ, מביאים פירות האדמה, צריך לדעת מה זה קודם, העץ קודם, האדמה קודם, זה קודם, וכל מיני הדברים, מה קודם ומה אחר כך, ואז ללמד את ההלכות לברכות, לדעת את הדין לאשורו, את ההלכה לאשורה.